התכנסנו פה ערב כי אנחנו לוקחים חלק בשבוע מצוינות שעורכת קרן טראמפ, ואנחנו רצינו לנצל את ההזדמנות הזאת כדי לדבר על איך אנחנו רואים מצוינות פה במאנדי ומה המשמעות שלה עבורנו, כי זו גישה שהיא קצת אחרת, אני יכולה לשתף לפחות ממה שאני הכרתי לפני שהצטרפתי לפה. אז נמצאתי היום שירלי באומר. היי שירלי. אהלן. אני ממש כבר אתן לשירלי להציג את עצמה, ואני רק אגיד לפני זה שהמטרה של היום זה שאנחנו ממש ננהל שיחה. אז אני אוציא את כולם עוד מעט מהמיוט, ואם יש מישהו שיש לו רעש חריג באזור שלו, שימו את עצמכם על מיוט. וככה אני אשאל את שירלי שאלות והיא תספר לנו, אבל אני תרגישו חופשי להיכנס ולשאול שאלות. אם מישהו לא מרגיש בנוח לשאול, אתם יכולים לכתוב לי אותן בצ'אט, ואני אשאל בשבילכן או בשבילכם. זה יהיה הכי כיף אם הדבר הזה יהיה כמה שיותר שיחתי, ותשאלו שאלות שידייקו לכם את התוכן. וזהו, ונתחיל. שירלי, אני מעבירה לך את הבמה כדי שתציגי את עצמך. אז היי לכולם, אני שירלי, אני היום מובילה את המוצר, בעצם מוצרי הליבה של מאנדי, המוצר המרכזי של מאנדי. גם פאן פקט, הייתי פה פרודקטית הראשונה, הצטרפתי לפני 5 ומשהו שנים, איזו חברה קטנה, מוצר פיצפון שנקרא The Pulse, היינו זה 30 ומשהו אנשים, בכמה אלפי משתמשים. גדלנו פי כמה וכמה וכמה מאז, זה היה חתיכת מסע מעניין ומרתק להיות חלק ממנו. יאללה, מהמם. אז ממש שירלי קודם פרסמה פוסט בפייסבוק שלה על האירוע הזה, וכתבת שמשפט שאני רוצה אולי להתחיל איתו. ממש כתבתי לעצמי אותו, כתבת שהדרך הכי טובה להיות מציינים היא להפסיק לנסות להיות מושלמים. נשמח אם נתחיל את השיחה הזאת היום, ושתסבירי מה המשפט הזה אומר מבחינתך. סבבה. אז אני חושבת שלימדו אותנו משהו שהוא מאוד טבעי. בכל דבר שאנחנו עושים, זה בכל דבר שאנחנו עושים ויוצרים, לעבוד נורא נורא קשה כדי שהוא יהיה ממש טוב, ושאף אחד לא יהיה מה להגיד עליו, ושלא יגידו שהוא גרוע או שאנחנו גרועים. ואיך שאנחנו עושים דברים במאנדי הוא קצת הפוך. זאת אומרת, אנחנו מבחינתנו משהו שהוא מעולה ומצוין, הוא כזה שעונה על המטרה הראשונית שלו, והדרך לעשות את זה מבחינתנו היא ממש הפוכה. זאת אומרת, דווקא לעשות משהו שהוא קטן, אג'ילי, לקבל עליו מלא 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 פידבק, בעיקר שלילי, ומתוכו לטעות ולטעות ולטעות וללמוד עד שאנחנו מגיעים להיות מצוינים. אז זה באמת קצת אחרת הגישה הזאת שלא לנסות לייצר משהו ולשחרר אותו כשהוא מושלם לאוויר, אלא לעבוד ולשחרר ובצורה איטרטיבית וניסוי וטעייה להגיע לתוצאה הסופית שאנחנו רוצים. למה אנחנו עובדים ככה? כאילו, מה הכאב? מה קורה כשלא עובדים ככה? זאת אומרת, כשכן מנסים לייצר משהו מושלם ואז משחררים אותו. אני אולי ענה על זה באיזה סיפור, כאילו, מהזווית האישית שלי. אז כשרק הגעתי למאנדי, שוב לפני המון זמן, ממש הפיצ'ר האמיתי הראשון שעשיתי, כזה רואי המנכ״ל קרא לי לחדר, להגיד לי מה הדבר הראשון שאני עושה, וזה היה כזה איזה מין חדרון קטנטן שהיה חדר ישיבות וגם חדר יוגה וגם ממד. ואומר לי, טוב, הפרויקט הכי חשוב שאת יכולה לעשות עכשיו זה לתקן את הטלף טריין, זה בעצם כל הנביגציה של המערכת, איך שיוזרים מבינים איזה בורד כדאי להם, הם צריכים להגיע אליו. ורק שתדעי, כל פעם שהתחלנו לדבר על הדבר הזה, נהיה לי כאב ראש, לקחתי אקמול, והלש פיין הוא קצת כמו שמיכה קצרה מדי, מושכים מפה, מושכים משם, יוצאת יד, יוצאת רגל, יאללה, בהצלחה. ואני אמרתי עצמי, אוקיי, יאללה, מגניב, כאילו, ניסיתם, לא הצלחתם, ובגישה קצת יעירה שלפעמים מאפיינת אנשי מוצר.
אמרתי, ברור שלא הצלחתם, כי אני לא הייתי פה, ואני אפתור את זה. אז לקחתי את האתגר, נורא שמחתי עליו, זה היה כזה אתגר שמן, והרגיש נורא נורא חשוב, ישבתי בחדר, חשבתי, אחרי כמה ימים הצעתי עם אוריקה כזה, הנה, פיצחתי את הלף פיין, הראיתי לכולם, כולם נורא נורא התלהבו, ויצאנו לדרך, והוא לנו מתכנת, מעצב, ואמרתי, אמינה, זה המוצר, זה מה שצריך לעשות, בוא נצא לדרך. ישבנו עליו, עבדנו, אחרי 4-5 חודשים, הגיע הזמן מבחינתנו ללונץ', ושנייה לפני הלונץ' עשינו איזושהי ישיבה עם כל ההנהלה של החברה בעצם, כדי להציג את הפרויקט. ספוילר, זה היה השעתיים הארוכות בחיים שלי בערך, כי כל הזמן רק עלו עוד ועוד קונצרן, למה זה לא טוב וזה לא טוב וזה בעייתי וזה מפחיד. בסופו של דבר החלטנו לגנוז את הפרויקט, וזה היה מאוד מאוד קשה, זה תמיד קשה לזרוק הרבה מאוד חודשים של עבודה על הפח, וזה עוד יותר קשה בחברה שיש לה בערך 6 מתכנתים. זאת אומרת, הרבה מאוד משאבי הפיתוח לחברה היו משקעים בדבר הזה, והוא בסוף לא עבד. ואני חושבת שהסיפור הזה הוא די מייצג, כי בסוף דמיינו שיש בעיה, דמיינו שאנחנו מבינים מהי, ואני כזה אמרתי, יאללה, בואו תעשו את זה. וזה לא עבד, ועשינו מוצר שפשוט לא מעניין אף אחד. וסתם אנקדוטה, אחרי שהחלטנו באמת לרדת מזה, אמרתי, בואו נבדוק כמה הבעיה שניסינו לפתור, היכולת להגיע מהר לבורדים הרלוונטיים שלי, ללוחות הרלוונטיים שלי. בדקתי כמה בורדים יש ללקוח הממוצע. ובעוד שלנו למאנדי בתור פאור יוזר, זה היו מאות בורדים, למשתמש החציוני היו פחות מ5. זאת אומרת שלרוב המוחלט של ול-90 ומשהו פחות מ10. זאת אומרת, לרוב המוחלט מוחלט מוחלט של היוזרים שלנו, הבעיה שדמיינו שהיא כל כך כל כך קשה, והמסנו עליה גם את כל הבעיות של העולם, היא בכלל לא הייתה מעניינת, והיינו נורא לא מפוקסים, וזה פשוט לא עבד. אז בעצם, כאילו, אם אני, עבדתם מלא זמן, שוב, את אומרת, כמות זמן שהיא, כאילו, בשנות כלב, כאילו, לסטארט-אפ, בגודל שהיינו אז, למוצר שאם היינו מסתכלים אותך, הוא לא ממש משרת את המשתמשים של, על פיצ'ר שלא ממש משרת את המשתמשים שלנו, כאילו, ניסינו לעבוד על איזושהי תוצאה מושלמת, שאולי אנחנו הגדרנו את המושלם שלה ואת המצוין שלה, כשבפועל זה לא היה ככה עבור המשתמשים שלנו. כן. אז, לא, לגמרי, וכאילו, אגב, ברגע שהבנו את זה, והתחלנו כזה גם לשנות ככה, למדנו המון, והתחלנו לשנות כזה, איך שאנחנו עובדים, אז יצאנו עם מיני מוצר, סופר קטן, סופר מפוקס, שזה מין סוויצ'ר כזה בין בורדים, שכל מה שזה עושה, זה יכולת לעבור בצורה מהירה בין בורדים, בכלל לא קשור ללפט פיין, רק מזקק את הבעיה, פותר אותו נורא מהר, ושם התקדמנו והמשכנו הלאה. אז אני רק אגיד כי אני רואה שהצטרפו פשוט עוד אנשים, אז מי שהצטרף אלינו עכשיו ומתאים לו מוזמן לפתוח מצלמה, ובאופן כללי אנחנו בשיחה, אז אם מישהו רוצה לשאול שאלה, יש לכם אפשרות לעשות לעצמכם אנמיוט ולהיכנס מתי שאתם רוצים, ואם אתם לא מרגישים בנוח לדבר, אז אתם יכולים לשלוח לי אותה בצ'אט ואני אשאל אותה בשבילכם. ואנחנו נגיע שירלי ללמה אנחנו עובדים בצורה הזאת שאנחנו עובדים היום ומה זה מאפשר לנו, אבל אולי רגע נגדיר איך אנחנו עובדים, איך אנחנו עובדים היום? איך מבחינתנו אנחנו מגיעים למצוינות? סבבה. אז אולי באמת אני רגע אעשה, שנייה לפני, אני אעשה רגע זום אאוט על הסיפור של ה-left pain, שאני חושבת שכאילו, אם ננסה לנתח אותו ולהבין למה הוא נכשל, אז לא לנו ברור למה אנחנו יוצאים לדרך. חשבנו שאנחנו יודעים את התשובה, אני חשבתי שאני יודעת את התשובה, ואני לא צריכה אף אחד אחר, כי אני יודעת יותר טוב מכולם. והצוות היה סופר בסוף, לא רתום ובואס על כל הסיפור הזה, ובזבזנו המון המון זמן, ובסוף בסוף בסוף, מה שאנחנו מנסים לעשות, מוצר שפותר לאנשים בעיות, קשלנו, אפילו לא יצא לשוק, מחקנו את הקוד, חזרנו אחור. אז זה היה מוטיבציה, לעשות דברים טוב ומהר. אני חושבת שהיא טובה, מספיק. ואיך שאנחנו עובדים היום זה באמת ממש ממש שונה. כאילו במקום לנסות להגיע לפתרון הכי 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 מושלם כמו שאנחנו תופסים אותו בראש שלנו,
לעשות את הדבר ההפוך, לייצר איזושהי, להבין נורא נורא טוב מה מנסים לעשות, מה מנסים לפתור ולמה, ואז למצוא את הדבר הכי קטן, הכי מצומצם בהיקף שלו שפותר את הבעיה, ולייצר המון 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 שיפורים וגרסאות קטנות עד שנגיע לשם. אני חושבת שאם היום היינו עושים את הפרויקט הזה של ה-Left Pain, א', לעולם, בכלל לא נמצאים לדרך, אבל בואו נניח שהיינו נמצאים לדרך, לעולם לא היינו מגיעים לתוצאה הזאת, בטח שלא בפעם אחת, אלא היינו חותכים אותו כנראה ל-20 או 30 אפילו חתיכות שונות. אז אם אני אזקק כזה את את האסנס של איך אנחנו עובדים, זה א', היכולת לקחת משהו אחד נורא נורא גדול, ובמקום לעשות גרסה אחת נורא גדולה ושמנה שלו, לחתוך אותו להמון המון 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 חתיכות קטנות, ואני אולי קצת אתן לו שנייה בשר שם, והחלק השני זה לקבל עליו המון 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 פידבק, כמה שיותר מהר לזרוק את הדבר הזה, שיתחכך בשטח ו... ייתן לנו איזושהי כזה איזון חוזר אנחנו בכיוון, אנחנו לא בכיוון, ולהתחיל לבנות בהתאם לדבר הזה. אני רוצה רגע להתעכב על החלק של הפידבק, כי בעצם המשמעות של הפידבק, וזה כזה ככה משהו שיצא לנו לדבר עליו כשהכנו את השיחה הזאת, זה לא לשמור את זה אצלנו ולא לצאת מנקודת הנחה שאנחנו יודעים מה המשמעות של מצוין, שאני חושבת שזה מקום שאנחנו יכולים ליפול עליו הרבה פעמים, והפידבק מאפשר לנו לבדוק מה המשמעות של מצוין עבור האנשים שאנחנו מייצרים בשבילם את המוצר. לגמרי, כאילו בסוף אנחנו באים לפתור לאנשים אחרים בעיות, רוב האנשים האלה הם לא אנחנו, וזה כמעט כמעט לא מעניין מהו מצוין בראש שלי, מה שמעניין שזה מצליח להיות מצוין בשביל הראש של אנשים אחרים, או בשביל אנשים אחרים, ואין לי שום דרך לדעת את זה. כאילו תמיד שאנחנו מדברת על מוצר, ואנחנו עושים את זה בכל דבר, כאילו בכל אספקט ובכל דבר שאנחנו עושים כאן במנדי, את הגישה הזאת, אבל כן, בסוף, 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 מי שיודע הכי טוב זה המשתמשים שלנו, ותמיד הם ישתמשו במוצר בדרכים שיהיו מוזרות בעינינו ויפתיע אותנו, ומה שחשבנו מראש הוא הכי חשוב מתגלה כלא חשוב בכלל, ומה שחשבנו בכלל לא דמיינו הופך להיות משהו נורא נורא מרכזי במוצר. שואלים פה, איך אנחנו שואלים אלפי משתמשים? כאילו, טכנית איך זה קורה? אוקיי, אז אולי אני כזה רגע אכליל את השאלה הזאת, ואני מקווה שאני אענה לך. אז נצלול באמת קצת לאיך אנחנו עושים את זה בפועל. אני אתחיל בדוגמה מוצרית, אבל אחר כך אולי אפשר לתת דוגמאות קצת מעולמות אחרים. אז באמת אנחנו נשחרר בהתחלה גרסה נורא נורא קטנה, והדבר הכי חשוב באמת כמו שאמרתי הוא להתחיל לצאת מהמוח שלנו לחוצה. אז המעגל הראשון, וכל פעם ככה להגדיל ולהגדיל ולהגדיל את המעגלים, אז הדבר הראשון הוא בכלל בתוך הצוות, אוקיי? אם בכל מיני צוותים יש מישהו שהוא יודע, מחליט, קובע, והשאר עושים את ה... לא נגיד את ה... את האפיון, את הספק, שמה שצריך להיות הפיצ'ר, אז כאן אנחנו לא עושים את זה, בסדר? אנחנו ביחד אומרים מה אנחנו מנסים לעשות, מה אנחנו מנסים להשיג, ו... עושים איזשהו פינג פונג כבר בשלב נורא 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 ראשוני, עם המעצבים, עם המתכנתים, עם האנליסטים, אם יש בצוותים, על איך נראה הפתרון. אז השלב הראשון זה בכלל להרחיב את זה לצוות, אוקיי? וגם אחרי שכבר עשינו איזשהו פתרון ראשוני, להביא את זה לצוות, אוקיי? עשינו איזשהו פיצ'ר, גם כמה שהוא, אמרנו קודם, חתיכות נורא נורא קטנות, אז עשינו את הפיצ'ר הראשון שהוא נורא נורא ממוקד ודוקר בדיוק את הערך, ואז אנחנו נשב ביחד עם הצוות, נריץ את כל הפלואים, כל הסנריויים, וממש נראה שאנחנו עונים על הבעיה שניסינו לענות עם use cases אמיתיים. אחר כך אפשר להרחיב את זה עוד קצת, ושוב, ברמה מאוד קלה ופשוטה, אפילו למי שיושב שולחן אחד לידי, והוא אפילו לא מהצוות שלי. כן, לתת לו את הפיצ'ר, לנסות שהוא ישתמש בו, לראות איך הוא משתמש בו, לבקש ממנו שיתמלל. אחר כך נרחיב את זה אולי לעוד אנשים בחברה, אוקיי? אולי לנו יש כל פיצ'ר שאנחנו מוציאים, נוציא אותו קודם כל לחשבון של מנדי, ששוב, היום זה 1,000+ אנשים, כן? נוציא אותו לחשבון של מנדי ונבקש מהחבר'ה של מנדי פידבק.
ואז הפידבק יהיה כזה ספורדי, או באיזשהו פורם היום, כשאנחנו כבר גדולים, פעם זה היה בקומנטים, בסלק או במאנדי, לא משנה. ואז נרחיב את זה עוד קצת. נגיע אולי לאיזה קבוצת בטא, או לכמה יוזרים שביקשנו מהם להיות שותפים שלנו. ואז אנחנו כבר יכולים יותר בסקייל, אנחנו יכולים לעשות שיחות יוזביליטי, לעשות ראיונות, שזה פידבק שהוא מאוד מאוד איכותני. אנחנו יכולים לשלוח טופס, שיש לנו כזה כבר best practices של איזה שאלות שואלים ואיך אנחנו מקבלים פידבק, ואז אנחנו עוד איזה סט קטן של דאטה, ואז אנחנו נשחרר עוד לעוד יוזרים, ונתחיל ללמוד מהדאטה, מההתנהגות של היוזרים, לא ממה שהם אומרים, אלא ממה שהם עושים. וככה אנחנו, כל שחרור, אנחנו לאט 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 נגדיל את המעגלים, שיש לנו יותר ויותר ביטחון, ונשתמש בשיטות פידבק משולבות, כדי להבין שאנחנו בדרך הנכונה. אני יכולה לתת כזה דוגמה לדברים יחסית קיצוניים, אבל רק כדי להעביר את הנקודה, באמת כזה מתחילת הדרך. אז הפיצ'ר הבא שעשיתי אחרי ה-left pain היה, גם דיברתי על זה באחד מהפרקים, היה פיצ'ר שמנסה לעזור אנשים לעבוד בדדליינים שלהם. אוקיי? וכשזיקקנו את הבעיה, אז הבנו שמה שאנשים מנסים לעשות, זה כשהם קמים בבוקר, להבין, אוקיי, מה אני צריכה לעשות היום, ומה פספסתי, מה לא עשיתי. והבעיה במקרה חמורה, שזה קורה בכמה לוחות. ואז חשבנו על איזשהו רעיון, מקום אחד, שבו כל המשימות שלי, כל הדברים שאני צריכה לעשות, מכל העולם, מרוכזים במקום אחד. עכשיו, לבנות פיצ'ר כזה, זה די הרבה עבודה. לא משנה כמה קטן ומצומצם, זה מנגנון חדש שלא היה לנו, של שליפה לכמה בורדים וכו וכו. אז מה שעשיתי, זה לקחתי איזשהו עיצוב, אז בסקץ', היום זיכרונו לברכה, שעשתה מהצוות שלנו של מין איזה דייג'סט יומי של כל האייטמים שיש לנו. פניתי לכמה יוזרים, בערך 10, לבקש גישה לדאטה שלהם. ומה שעשיתי, עשיתי ממש ממש ידנית, אוקיי? הלכתי לסקאץ' כל יום, כל יום, לקחתי את הדאטה האמיתי של היוזר, שמתי אותו על הסקאץ', עשיתי אקספורט לאקסל, ושלחתי כל יום מייל יומי ליוזרים שלנו. אוקיי? אז בעצם מה ש... ולמדנו מזה המון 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 המון. אוקיי? א', למדנו שזה כיוון טוב, אבל גם המון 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 כזה פיין טיונינג, ודברים שהיינו יכולים לבזבז עליהם חודשים, חודשים, חודשים ארוכים של פיתוח, ולהגיע למוצר הרבה פחות טוב. אז בדוגמה הזאת, הגרסה הראשונה שלנו, כאילו, אפילו הייתה בלי מפתח, בלי שעות פיתוח, אוקיי? רק כזה, קצת פרודקט, קצת דיזיין, וזה רבע שעה שמתכנת שעושה אקסטרקט לדאטה. ויש עוד הרבה דוגמאות כאלה. כן, זה מזכיר לי, כשהצטרפתי למנדי, כשהתחלתי לעבוד על הפודקאסט, אני חושבת השקעתי משהו כמו בין חודשיים לשלושה חודשים, כי לא הייתי על עוד דברים, אבל בין חודשיים לשלושה חודשים, השקעתי לדייק את התיאור, איך שאנחנו כותבים את התיאורי פרק שלנו, ואת השמות של הפרקים, מה, כאילו והלוך ושוב, וביקשתי מהאנשים שיושבים לידי, אם זה נשמע להם טוב, אם זה נשמע להם טוב, כאילו זה נשמע משהו הכי קטן, אבל היה ברור לי שזה הכי חשוב, ושככה אנשים מגיעים ומחליטים להקשיב לפרק, ואז שמעתי פרק שלנו בפודקאסט, זה הכי הסנדלר הולך יחף שלי, אבל שמעתי פרק איתך שירלי על רעיונות משתמשים, ופתאום מי נפל לי הסימון שאני מנסה להגיע לאיזו תוצאה מושלמת על משהו שאני לא יודעת כמה אנשים קוראים אותו, ועשיתי רעיונות משתמשים, אני חושבת ש99.999% מהאנשים שדיברתי איתם אמרו שהם לא קוראים את התיאור פרק, הם אפילו לא ידעו שיש תיאור פרק, הם אמרו שהם כאילו רואים שעולה פרק חדש, אז הם לוחצים פליי אוטומטית ומתחילים, וכל הזמן הזה שהשקעתי ויכולתי להשקיע בכל כך הרבה דברים, הלך על משהו שהוא כאילו, הוא לא רלוונטי בכלל, ואני הייתי כל כך בתחושה שאני חייבת לדייק את זה, אז שוב אני חושבת שזה מחזיר אותנו באמת אם מגדירים למה, ואם מגדירים מטרה מספיק ברורה בהתחלה, שאנחנו כל פעם יכולים לחזור אליה, וגם היא הקהל יעד, אז זה כאילו מאוד מאפשר לנו את לדעת שאנחנו לא מבזבזים זמן. כן. אני חושבת שכאילו המהות היא כאילו באמת ממש ממש להגדיר טוב מה מנסים לעשות, מה מנסים לבדוק אפילו, ואז לשחרר את זה לעין חיצונית, לא משנה באיזה מתודה נבחר, אפשר להרחיב את זה אם תרצו, בשלב שהוא עוד
קצת מביך אותנו, בשלב שעוד לא נעים לנו. זוכרת באחד הפעמים עשינו פיצ'ר, והתחלנו אותו באיזשהו אקטון, פיצ'ר שנקרא Workload, שעוזר לאנשים להבין מי פנוי, מי לא פנוי, מי פנוי באלנבי כזה, ותוך כדי שהמתכנתים יושבים וכותבים את הקוד, באיזושהי גרסה רזה, הכי שייקי, הכי לא יציבה, הכי מכוערת שיש, במקרה לנו פה זה אירוע משתמשים במשרד, ופשוט לקחתי משתמשים ביד שהגיעו מארצות הברית, והבאתי אותם לחדר, אפילו לא ידעו מתכנתים, התחלנו, הסתכלו עליי כאילו מה את עושה, ואמרתי, יאללה, בואו תשתמשו במוצר. ואני רואה כזה את הידיים של המתכנתים כאילו רועדות, ממש. והם השתמשו, והוא באמת היה כזה קצת, כזה קצת בגי, ועשינו אותם תאום ציפיות, אמרנו, תקשיב, הנה, אתם רואים, אנחנו בונים את זה כאילו ממש ממש עכשיו. אבל זה היה מגניב, זה היה באמת בשלב שהוא מאוד מאוד מביך, אבל כבר מהאינסייט הזה, מהפלואו הסופר סופר סופר בסיסי, הצלחנו לקבל מלא אינסייטים ולהיות יותר טובים כשזה אשכרה פגש יוזרים אחר כך. יש פה עוד שאלה שעלתה בצ'אט, שזה כמה זמן אנחנו משקיעים בלהבין את הבעיה או הצורך, ואני גם אוסיף לזה כי אנחנו מדברים על איזשהו מערך שהוא די מהיר, זאת אומרת לשחרר, לקבל פידבק, לשחרר, אנחנו מצפים להבין את הבעיה או את הצורך דרך התגובה של המשתמשים, או שאנחנו נשקיע בזה הרבה זמן לפני זה ורק אז נשחרר? זו שאלה טובה. והתשובה היא, אנחנו נשקיע בהתאם לגודל או לריסקיות של הכיוון שאנחנו הולכים אליו. Okay? אם אנחנו עכשיו הולכים ועושים פרויקט שהוא מאוד מאוד מסוכן, או מאוד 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 גדול, שעכשיו לוקח צוות שלם, ואנחנו נעבוד עליו חצי שנה, אנחנו נרצה בוודאות גבוהה לוודא שאנחנו, כדאי לנו, בסדר? שזה ישפיע על הביזנס מהותית, שזה ישפיע על היוזרים שלנו מהותית, שאנחנו ממש לעומק, לעומק, לעומק מבינים את הבעיה. אם אנחנו נרצה להוסיף כפתור, למערכת, או לשנות את הקופי של המערכת, אנחנו לא נעשה את זה, בסדר? פיצ'ר סבת, זו דוגמה כואבת. אני עוד שנייה אענה. אז אנחנו רק, יכול להיות מכל מיני, לא יודעת, מאיזשהו סיגנלים אפילו בטיקטים, אפילו ממקור אחד, כן? כאילו בטיקטים, ראינו איזה משהו בדאטה, או אפילו למישהו היה רעיון, אם זה משהו שלוקח נורא נורא קצת זמן, אבל לפחות אנחנו נדע להגיד לעצמנו בצורה פשוטה, במשפט קוהרנטי בעברית, אני עושה את הפיצ'ר הזה כדי לאפשר X, בגלל שאני מאמין ש-Y. בסדר, הפיצ'רים נורא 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 קטנים. אז זה בקצרה, זה משתנה בהתאם לגודל. לי יצא גם להשקיע אישית שבועיים במחקר, לכיוונים אסטרטגיים מאוד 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 שמנים. אני, כאילו דיברנו על זה קצת, אבל את יודעת, אנחנו עוברות דרך שיחה שהיא על מוצר, אבל בסוף עניין זה נוגע גם למפתחים, והוא נוגע גם למעצבים, ויש פה איזשהו משהו שהוא גם רגשי, כי בסוף אני משחררת החוצה משהו, שאולי אני לא לגמרי שלמה איתו, בסוף זה צורך אנושי כאילו לרצות לשחרר משהו שהוא מושלם, ואני עומדת מאחורה ואני הכי גאה בו בעולם. אז כאילו אולי נתייחס גם קצת לזה של איך את מצליחה באמת לשחרר החוצה משהו שאת יודעת שהוא עוד לא עומד אולי בסטנדרטים שאת רוצה שהוא יהיה בהם. שאלה טובה. אני חושבת שבאמת כאילו גם אמרתי את זה בהתחלה, יש פה משהו שהוא כזה מובן מסוים נורא קאונטר אינטואיטיב, כי אנחנו רוצים להיות טובים ואנחנו רוצים שיגידו לנו שאנחנו טובים, אז אז ברגע שאני חושבת התרבות מאפשרת את זה, כן? כאילו ברגע שהתרבות במקום שאנחנו נמצאים בה מאפשרת לנסות, לטעות, ואין עונשים על טעויות, אלא ההפך, כל עוד לומדים, מתחקרים, נהיים יותר טובים ומתקדמים, אז דווקא מקדשים טעויות. אצלנו לפני כמה זמן היה לנו פיצ'ר שמישהו הוציא, והוא באמת היה קטסטרופה, כאילו השקענו בזה המון המון זמן, וכזה אף אחד לא השתמש בו על הפנים. הוא אחר כך הוציא מיוזמתו, אחד מהפעמים הבכירים שלנו, הוציא פוסט מאוד ארוך ומאוד מפורט לכל החברה, וכתב שם את ה-use case, אני עשיתי פיצ'ר
טעיתי, נכשלתי, הנה מה למדתי, בואו תלמדו כולם, וזה מהמם, ואנחנו עושים את זה מרמת המנכלים שמשתפים בטעויות של החברה, ומשתפים בטעויות שלהם, ומשתפים בבעיות, עד ממש כל עובד בחברה. אז דבר ראשון, אנחנו חייבים שיהיה לנו איזושהי תרבות ארגונית שתומכת בדבר הזה, אבל באמת, כן, לא בסיסמאות על הקיר, אלא במשמעות ביום יום. וברגע שיש את זה, אז הרבה עבודה עצמית, ואולי גם כאן כזה practice makes, לא יודעת, progress או perfect, כאילו אמר שאנחנו לא אוהבים את המילה perfect, כאילו בפעמים הראשונות זה באמת יותר קשה, כזה לעשות, להוציא משהו שלא מאוד גאים בו, אבל לאט לאט ככל שמתנסים וככל שגם מקבלים ביטחון, כי הנה בהתחלה כשהגעתי למדי עשיתי בדיוק את ההפך, וראיתי שזה הוביל אותי לא לתוצאות טובות, זה הוביל אותי כאילו לכישלון כי הוא קצת מביך, ואז למדתי שכשאני עושה את זה, אז אני גם יש יותר אינקלוזיון של אנשים אחרים, יותר אנשים מרגישים שזה שלהם, שבסוף התוצרים שלי יותר טובים, שאני יותר נהנית מהדרך, אז ככה לאט לאט אני מגלה שזה יותר ויותר טוב, וכאילו אולי משהו גם קצת אישי, קצת אמרתי קודם שזה לא אינטואיטיבי, אני אימא טריה, שילד בן חצי שנה, חזרתי לא מזמן מחופשת לידה, הוא בדיוק התחיל לזחול, וזה לא שהוא ישב יום אחד וחשב, איך אני אעשה עכשיו, איך אני אביא את הזחילה המושלמת, אלא הוא הזיז את הטוסיק, הזיז את היד, ועוד יום ועוד יום ועוד בום, ונפל והתעצבן וכעס, וניסה שוב ושוב ושוב ושוב, והוא טס בכל הבית. אז אולי זה כן טבעי, בסדר? ואולי זה איזשהו משהו שלימדו אותנו, להימנע מכישלון ולהימנע מאיזשהו חיכוך במציאות, ואני באמת באמת מאמינה בזה, בכל דבר שאנחנו עושים. בחלק השני של השאלה שלך, היה סביב עוד דוגמאות. אז הייתי מאוד ממוקד במוצר, כי אני אשת מוצר וזה כזה העולם תוכן שלי, אבל אנחנו ממש ממש מיישמים את זה בכל דבר, נגיד בעיצוב, בסדר? זה תמיד יעבוד לנו יותר טוב, לא לבקש מהמעצב, בוא תביא עיצוב מפונש לגמרי עם האנימציות, עם זה שכל קו במקום והכל כאילו מושלם, אלא ההפך, דווקא בוא נתחיל ביחד כצוות, לקשקש משהו על איזה whiteboard, להבין את הפלואו המרכזי, להבין איך הדבר הזה מתנהג, להסכים על הדברים החשובים, ואז בוא תייצר איזשהו פרוטוטייפ, שהוא עדיין רף, הוא עדיין לא עם הדיטל, ואז נדבר על הפרוטוטייפ, ניתן את הפידבק, ואז תלך ותייצר עוד גרסה, ואין שום מש, כאילו זה ממש בזבוז זמן, וזה גם קורה, כן? זה לא ש... זה קורה כל הזמן, אבל אם העצב בא אחרי איזושהי, לא יודע, שיחה ראשונית, שהדברים עוד לא ברורים, ועכשיו היא משקיב שעות על גבי שעות כדי לייצר משהו נורא נורא מפונש, מביא את זה לצוות ואנחנו מבינים שזה בכלל בגיון, חבל. חבל הזמן, חבל לעומת נפש. אז נגיד בעיצוב זה בא לידי ביטוי ב... להתחיל כאילו כמה שיותר רף, לצבור ביטחון, עד שאנחנו מגיעים לאיזשהו עיצוב מאוד מאוד שלם וסליק ופיין. ובפיתוח גם, יש לנו איזשהו, רק דוגמה, כן? יש לנו איזה מונח שאנחנו קוראים לו העברת חוטר. כאילו, במקום לבנות עכשיו תשתיות ולוודא ששלב אחרי שלב, מה שאנחנו בונים הוא נורא נורא קומפליט ונורא נורא רובסט, אנחנו ניקח flow end to end, נתפשר על המון דברים באמצע, ורק נגרום לו לעבוד שנייה, וכבר רק הדבר הזה מוריד לנו המון המון ריסק, מביא לנו המון המון תוצרים, כבר בפעמים אפשר להגיע לאיזשהו משהו שהצוות לפחות יכול לשחק איתו, להבין אותו, מפתח הרבה יותר מבין מה עובד, מה לא עובד, מה הריסק, זה וכו וכו וכו. כן, וגם מעבר, כאילו אפילו לא קשור כאילו עולם של כזה פיתוח מוצר. נכנסנו למשרדים חדשים לפני כמה חודשים, וכשנכנסנו למשרד הוא עוד לא היה מושלם.
הגענו למשרד, זה מה שהיה, לכל אחד היה כיסא, והיה השולחן, והיה מקלדת, והיה לא יודעת מה, מים וקפה. אבל עדיין לא היה את כל הדברים שיש היום, ועל הקירות היה כל הטלוויזיות שיש לנו, מי שבטח שמע את הפרקים יודע שכמה אנחנו אוהבים דשבורדים, אז היה המון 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 טלוויזיות. הטלוויזיות האלה לא הקרינו את הדשבורדים שלנו, אלא הקרינו וידאוים של, של האתר בנייה. ואז לאט לאט נוספו הדשבורדים, ולאט לאט נוספו הציצים, ולאט לאט נוספו החדרים, ועשינו את זה ביחד, מתוך זה שהבניין אפילו כמו מוצר, הוא דבר שהוא חי ונושם, וכאילו לא היינו יכולים מראש להגיע לתוצאה מושלמת, וגם יש בזה משהו נורא נחמד. כאילו שכל פעם מתווסף משהו, מתווסף משהו, והיום, הנה זה דבר חדש, והנה זה לא היה אתמול, אז היה אגב גם ככה במוצר שלנו, כי היכולת שלנו כל הזמן לחדש, וכל הזמן להוסיף שיפורים, גם אם הם נורא קטנים, הוא אחד מה-values הגדולים שלנו בתור חברה, כי משתמשים שלנו יודעים שאנחנו על זה, ואנחנו מהירים, ואנחנו מתקנים, וגם אם דברים עכשיו לא מושלמים, והם לא מושלמים, מנדי זה לא מוצר מושלם, by no means, אנחנו שם, אנחנו מהירים, אנחנו מתקנים, אנחנו קשובים, וזה כנראה ייפטר. זה את יודעת מה, אני אפילו חושבת, נתת את הדוגמה של המשרדים, אני חושבת שאם היינו מנסים לחכות שהמשרד יהיה מושלם לפני שנעבור עליו, לא יודעת אם היינו עוברים עליו, כי החברה משתנה תוך כדי, כל פעם אנחנו צריכים להתרחב עוד קצת ולמצוא עוד מקומות ישיבה, ופשוט לא היינו עוברים לשם אף פעם, כל פעם אומרים, רגע, רגע, צריך לייצר עוד מקום. רק את הדבר הזה. כן, רק את הדבר הזה. כנראה היינו עדיין נמצאים 800 אנשים, נדחסים בשלוש קומות, כי זה עוד לא היה מוכן. רק עוד זה, זה איזשהו סמל לזה שאנחנו, אם אתם אומרים את המשפט, רגע, רק עוד. לכם כאילו, תחזרו רגע אחורה, ורגע, מה האסנס, מה אני מנסה, מה חשוב לי. אני חושבת, אוקיי, דיברנו עכשיו על, עד עכשיו על דברים, הרבה דברים חיוביים שיש סביב השיטה הזאת, וזה בסדר כי היא עובדת לנו, מה בכל זאת מאתגר, כאילו מה האתגרים שמגיעים עם לעבוד ככה? מאוד מאתגר, וגם עשינו מלא טעויות ואנחנו עדיין עושים. אני חושבת שכאילו הפיטפול המרכזי הוא בסוף כאילו, כאילו כמו שאמרתי קודם, גרסה הראשונה היא, כאילו בסוף להביא מוצר שהוא לא מספיק טוב, כאילו לא מצליח לעמוד כאילו ב... בסטנדרטים, כאילו היא אפשר לעצור מוקדם מדי, להגיד אוקיי, הגרסה הראשונה היא נורא נורא רזה, ויאללה, אנחנו רוצים ואנחנו זזים ואנחנו זה, אבל בסוף כאילו אנחנו מוציאים ליוזרים שלנו מוצר שהוא לא מספיק טוב, ועשינו את זה הרבה פעמים, ואנחנו מנסים לא לעשות את זה יותר, אבל לפעמים אנחנו גם עושים את זה. אז כאן אני חושבת כאילו שהמיטיגציה, כאילו הדרך שלנו, להמשיך להיות מהירים ואג'ילים ולקבל כאילו את הפידבק ולהיות יותר טובים, אבל גם לא להוציא דברים ממש מוזרים ליוזרים שלנו. היא באמת מה שאמרתי קודם, לעשות את התהליך הזה נורא נורא הדרגתי, ולעשות מה שאנחנו קוראים לו gradual release, כאילו קודם כל לצוות, אחר כך לחברה, אחר כך למשתמשים שהסכימו לה, ועשינו אותם תיאום ציפיות נורא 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 ברור. ואז ככה לאט לאט עד שאנחנו צוברים ביטחון, כדי שכשהמוצר באמת פוגש את היוזרים שלנו, הוא נמצא ברמה גבוהה, אז זאת דרך אחת, כאילו gradual release, והדרך השנייה היא כאילו איך, על מה עושים פשרות ועל מה לא עושים פשרות. וזאת נקודה אולי קצת טריקית, אבל הרבה פעמים אנחנו, כאילו הפיטפול הוא לעשות פשרות על האיכות, של החוויה, של ה... זה קצת איטי, זה קצת לא ברור, זה קצת לחת משתמש על העיצוב, על המהירות, על כל מיני דברים, על הבאגים, דברים כאלה. ואני חושבת שכאילו כאן, הדרך הנכונה היא כאילו לעשות פחות, בסדר? לענות על use case אולי יותר צר, לתת פחות יכולות, פחות פיצ'רים, אבל מה שאנחנו כן נותנים כשהוא פוגש יוזרים, שיהיה ברמה גבוהה, או... אם נשתמש באיזושהי אנלוגיה, אם אנחנו אוכלים עוגה. אז לא לתת, לא קודם כל לעשות את הבצק ולתת, להגיש אותה לאנשים לאכול, לעשות, לחתוך את העוגה בצורה הזאת שאנחנו חותכים את כל השכבות של העוגה, גם את הבצק וגם את השוקולד וגם את הקצפת, פשוט חתיכה מאוד מאוד קטנה ורזה. אז ככה במוצר, אנחנו נענה על צורך
מצומצם, ב-best practice, אנחנו נענה לצורך מצומצם, ואנחנו נותן את החוויה all the way כשהיא פוגשת יוזרים, לעומת כזה לנסות לעשות את הכל. אז כן, אז באמת פיטפול אחד הוא פשוט מוצר כאילו מבאס למה ליוזר. עוד פיטפול שגם קרה לנו ועדיין ממשיך לקרות לנו, זה שכל הזמן דברים משתנים במוצר. כאילו, שזה יכול להיות טוב וזה גם יכול להיות נורא מבלבל. כל זה משתנה לך UI, כל זה כאילו זה יוצר איזה חוויה כזאת מאוד לא יציבה, והכוחות הגדולים שלנו יכולים עכשיו להשקיע שעות בלעשות טוטוריאלס על בסיס הזה, ואז אתה משתנה להם הכפתור וזה הולך להם ה-workflow והם רוצים למות. אז נגיד גם כאן, כאילו אנחנו, מה שלמדנו, ושוב, בתור חברה קצת יותר בוגרת, לא היינו עושים את זה בעבר, נגיד אנחנו מנסים לתזמן הרבה שינויי UI גדולים ביחד, בסוף כשזה פוגש את המסה של היוזרים, וגם לתקשר על זה בצורה טובה, ולתאם ציפיות בצורה טובה, ולתקשר במוצר, עוד X זמן הולך לקרות כך וככה, וכו וכו. איך אנחנו יודעים, כאילו דיברנו על, זאת אומרת, לשחרר מוצר שהוא עוד לא, כאילו זה מבאס לשחרר למשתמשים מוצר שהוא עוד לא מספיק מוכן, וכל השיטה הזאת היא מאפשרת לנו ללכת ולדייק אותו, לדייק אותו, מתי אנחנו אומרים די, כאילו איך יודעים שהגענו לתוצאה שהיא מצוינת מבחינתנו, שהיא עובדת לנו ושאנחנו יכולים להמשיך הלאה לדבר הבא, כי גם יש משהו ממכר בלופ האיטרטיבי הזה, כאילו שאפשר למצוא את עצמך בו, אני רק אתקן עוד קצת את זה, עוד קצת את זה, עוד קצת את זה. לגמרי. אז אנחנו באמת נמצאים כאילו תמיד, כאילו בכל מוצר שאנחנו עושים, או בכל פרויקט שנרים, או כמעט בכל דבר, תמיד יהיה הרבה יותר דברים שנרצה לעשות, וחשובים לעשות, מאשר היכולת שלנו בפועל לעשות אותה. אז אנחנו תמיד, תמיד נצטרך באמת לתעדף, ותמיד יהיו דברים מול הדבר הזה. אז אני חושבת שבמובן מסוים, כאילו, במובן מסוים, אף פעם, בסדר? תמיד המוצר הוא דבר חי ונושם שהולך ומשתנה ומתעדכן, אבל כן יש לנו נקודות בזמן שדברים מסוימים הם בפוקוס ודברים מסוימים לא בפוקוס, אוקיי? אז יש איזשהו מין משהו, לא יודעת, טבעי כזה, כמו שהוא שנכנסנו למשרד, אז בהתחלה בכמה חודשים הראשונים, אז עסקנו בלמדת המשרד, ואחר כך היו עוד שיפורים קטנים ותיקונים קטנים. אז אני לצמצם את השאלה לאיך אנחנו יודעים שבזמן הזה שאנחנו מפוקסים עכשיו במוצר או בגרסה הזאת של המוצר, איך אנחנו יודעים שדי. אז אני אחזיר אותנו לתחילת הפרויקט. בתחילת הפרויקט אנחנו עובדים, לא מבטרים לעצמנו, על להגדיר בצורה חדה מה המטרות שלנו, הפרויקט, אוקיי? איך נראית הצלחה. ממש מדמיינים fast forward קדימה, איך זה נראה שזה טוב, מה היוזרים יכולים לעשות, מה הדאטה שתומך בזה, איך נדע, איך נקבל ודאות על זה שהצלחנו. אז כן, כשאנחנו נמצאים באיזשהו מקום שבו אנחנו משחררים את הפיצ'ר ומוצאים, אנחנו נראה את ההתנהגות של היוזרים ואת הדאטה לעומת מה שהגדרנו בהתחלה, נראה שאנחנו במקום מספיק טוב, ואז אנחנו נעבור הלאה, וסל ההזדמנויות באותו פיצ'ר יישקלו אל מול סל ההזדמנויות האחרות שיש לנו, כי כמו שאמרתי בהתחלה, תמיד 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 יהיה לנו המון מה לעשות, ויהיה לנו פחות משמעותית יכולת אשכרה לעשות את זה. אוקיי, אז אנחנו, אני רוצה שנלך קצת לבאמת שאלות שקיבלנו פה בצ'אט, ואני חוזרת להגיד שאם יש מישהו שעוד יש לו שאלה, אז הכי מגניבים תוציאו עצמכם אנמיות ותשאלו אותה, אם לא אפשר גם לשלוח אותה בצ'אט. אם קרה לנו פעם שהיה קשה לאסוף משוב מהמשתמשים, או שהיה מעט משוב, ובכלל איך מקבלים החלטות להמשך כשאין לך מספיק דאטה, ושוב אמרת את זה גם קודם, אנחנו היום חברה גדולה, אז לשחרר לעובדים של מנדי זה אומר לשחרר לאלף אנשים, לשחרר ללקוחות זה בכלל. כן. מה עושים כשאין לנו כזאת כמות של, כזאת כמות של משוב? אוקיי, אז
בשיא הכנות, בכובע שלי בתור פרודקטית במנדי, שכבר די הרבה שנים, לא יצא לי הרבה להתקל בסיטואציה שאין לנו מספיק פידבק, כי גם כשהגעתי כבר לנו כמה אלפי, כאילו כמה אלפי משתמשים, ומשתמשים שלנו מאוד אוהבים לתת פידבק, וגם אם לא הצלחנו להשיג משתמשים, אז יש לנו אותנו בעצמנו, שאנחנו גם משתמשים ממוצע. וזה לא תמיד הסיטואציה, כי הרבה פעמים אנחנו בונים מוצר ליוזרים שאנחנו בכלל לא היוזרים, או שאנחנו רק עובדים על המוצר ועוד אין היוזרים, אז כאילו אז מה עושים עד? ואז מה שהייתי עושה זה מנסה, אני יכולה ללכת כאילו אחורה, לפני שהגעתי למנדי הייתי פאונדרית של חברה בעולם הדיגיטל הלף, בעצם עשינו, עזרנו למטופלי שיקום לעשות את התרגילים שלהם בבית, ולא היה לנו יוזרים, ולא היה לנו מוצר בהתחלה, היה לנו איזשהו פרוטוטייפ. אז מה שעשינו עוד בכלל שלפני שהיה לנו מוצר, זה פשוט אני אישית הלכתי וישבתי שעות בחדרי פיזיותרפיה של יחילו, והסתכלתי על איך נראה טיפול פיזיותרפיה. ואפילו בלי מוצר. ורק הדבר הזה, לשבת והסתכל בעיניים בוחנות על המציאות, גם כבר לימד אותי הרבה. סתם נגיד, אני זוכרת, אחד מהאינסייטים היה שיש מיטות טיפול, הרבה מאוד מיטות טיפול, בחדר נורא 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 גדול, ובקצה אחד של החדר יש מחשב. ואז כל פעם אחרי הטיפול, הפיזיותרפיסטית צריכה ללכת עד למחשב כדי כאילו לתעד את הצעדים הבאים ואת ההמשך, והיה שם תור, תור נורא גדול, והם הרבה פעמים לא עשו את זה בגלל התור, ובכלל אוכלוסייה שהיא נורא כזה, לא טקסה וכאילו פיזיותרפיסטים וזה. בדבר הזה נגיד הוביל אותנו לממשק שהוא מוביילי, שהוא נורא, אז זה היה צ'טבוט, כאילו זה היה לפני מלא שנים, כן, אף אחד לא עשה צ'טבוט, אבל, אז א', כאילו אפילו לפני שיש לכם מוצר, תזהו את קהל היעד שלכם, ותראו איפה אתם יכולים ללכת לפגוש אותו, ולהסתכל עליו בסביבה הטבעית, שבו הוא עושה את הדבר שבו אתם רוצים להתערב, להשפיע. ואם יש לכם מוצר, אבל עוד אין לכם משתמשים, אז זה אותו דבר, כאילו תגדירו מקהל היעד, ותנסו להגיע אליו, גם אם זה חברים, וגם אם זה משפחה, וגם אם זה בפייסבוק, ולהגיע לאנשים האלה, ולעשות כל מה שאתם יכולים כדי שישתמשו וינסו ויתנו את הפידבק שלכם, עוד אפילו לפני שלא יש לכם לקוח אחד. מעולה. יש עוד מישהו שרוצה לשאול שאלה לפני שאנחנו ככה מתחילות לסגור את השיחה? שלום. היי. במקום לכתוב בצ'אט. איתי. היי, איתי. אוניברסיטה פתוחה, ניהול מוצר של סביבת הלמידה. איך אתם מתמודדים עם מצב שבהתחלה את בתור PM חושבת שכדאי ללכת לפיצ'ר X, PM אחר חושב שלא, מישהו חושב שאולי, מישהו שלישי חושב שבכלל למה עושים את זה, וקבלת החלטות במצב כזה. מה זה? כל יום מסר כאלה יש. אוקיי, אז אני חושבת שהשיטה הזאת שתיארתי, של לעשות, לשכנע על ההזדמנות, לשכנע על הבעיה, ולהביא כאילו אבידנס כמה שאפשר, ואז לעשות את הדבר הכי הכי קטן כדי להגיע אליה, היא עוזרת. אוקיי? כאילו, למה? כאילו, א', אפשר תמיד כזה, אני חושב שזה מעולה, אני חושב שזה גרוע, נכון? זה כזה תמיד דיונים לא אינטליגנטיים. אבל אם אנחנו רגע מסכימים על המהות, ואנחנו מראים בתור PMים, הרבה מהעבודה שלנו כאילו בתור PMים במנדה, היא כאילו להראות למה משהו בכלל אימפקט, כאילו למה משהו בכלל מעניין, ומשכנעים על הדבר הזה. אז אם הסכמנו על זה, אז יחזית יותר קל להגיד, רגע, איך הדבר הזה משרת את המטרה, ואיך הדבר הזה משרת את המטרה, כאילו פתאום הדיון יהיה טיפה יותר כאילו רציונלי או אינטליגנטי במובן מסוים. וגם אם לא הצלחנו להסכים, אז אם אנחנו משחררים משהו נורא נורא מהר,
אז אפשר פשוט לא לדבר ולשחרר אותו. כאילו, אני אתן אולי עוד דוגמה. באותו עולם של, של, של הדדליינים, הדוגמה הזאת שציינתי קודם, אז זה הרבה אנשים בחברה שחשבו שאנחנו צריכים לעשות נוטיפיקציות, כאילו רמיינדרים כאלה. וכשהלכתי וחקרתי את ה... עשיתי רעיונות משתמשים ועשיתי סקרים כדי לנסות להבין, אז כזה ממש דקרנו את הבעיה שתיארתי קודם. כאילו אני קם בוקר, אני צריך להבין בצורה פשוטה, מהירה, מה אני צריך לעשות היום. זאת הייתה ההגדרה של הבעיה שעשינו. וצריכתי לשכנע עליה בכל מיני אפיסוד דאטה, בקטעים מרעיונות, בווידאו, בתוצאות של הסקר, קצת בנתונים גיביתי את זה. ועשיתי קצת עבודה, ואז השתכנענו על הנקודה הזאת, ואז פתאום רימיינדרים היה נראה לא בדיוק הפתרון, אבל עדיין היו כל מיני, הרבה מאוד רעיונות לפתרון. ואז הדבר הראשון שעשינו, היה באמת יומיים אחרי הפגישה הזאת שבה יצאנו, כאילו קוראים לזה פגישת קיק-אוף, שבה אמרנו, יאללה, זה ההזדמנות לנו. עשינו, אני מקווה שאתם מכירים את המוצר, אבל בואו נניח שזה טבלת אקסל, בסדר? אז על השורה של האקסל, עשינו אייקון ענק ומכוער מאוד של שעון, אדום, על כל מה שהוא היום. אוקיי? והדבר הזה לקח לנו יום בערך לפתח, הוצאנו אותו למאוד מעט יוזרים, ליוזרים שהיו בקבוצת ביקורת, וזה איזושהי קריאת כיוון שבה, אם על גבי הטבלה נראה בצורה ויזואלית בולטת מה צריך לעשות היום, שזה ממש ממש זיקוק והפשטה של כל מה שאמרתי קודם, אז זה הכיוון הוא טוב. וזה באמת, זה היה מאוד מאוד מכוער. וממש לא באיך שאנחנו כאילו רוצים לפתח את המוצר, אבל לקח לנו נורא מעט זמן לפתח את זה, ולאנשים להשתמש בזה. וראינו שזה עוזר, אבל פתאום השיחה נהייתה, אוקיי רגע, אבל גם ממש חשוב לי להבין מה לא הספקתי לעשות. אוקיי, איך אנחנו פותרים את זה? וגם ממש חשוב לי להבין מה אני צריך לעשות שבוע הבא. אוקיי, כאילו אז לאט לאט כזה רחב. בסדר? אז התשובה היא, אם אנחנו יודעים לקבל, אנחנו קוראים לו פנימית, כאילו הטרמינולוגיה שלנו זה סיגנל. אם אנחנו יודעים לייצר משהו נורא נורא מהר, שעוזר לנו להבין אם אנחנו בכיוון או לא בכיוון, ואנחנו יותר כזה, במקום בכובע של מי יודע, כאילו הכי טוב, אבל יותר כזה כובע שלו, את מדענים אפילו במובן מסוים, כי משהו יותר סקרני כזה, רגע, אני מנסה, אני לא יודע, אני מנסה, אני בודק, אני רואה, ואני עושה את זה ממש ממש מהר, אז פתאום כל הדרמה מהדיונים היא נורא נורא יורדת. תענה לך? כן, מעולה, תודה רבה.